חברת אשר, אור ישראלי, שלום. שלום, ירון. טוב, זה היה שבוע מאוד סוער בציבוריות החרדית, אתה כאן כדי לספר לנו על זה. כן, אין ספק, השבוע קיבלנו עוד הוכחה לכך שכוחם של העיתונאים החרדים מתגבר אל מול הממסד הרבני-פוליטי. אתה יודע, ירון, לפוליטיקאים החרדים יש טראומה בישיבה באופוזיציה בתקופת לפיד, והם יודעים בגלל זה על מה יש להם כוח להילחם ועל מה לא, לאיזה מלחמות הם יצאו. וכך הפשרה בכותל עם הרחבה המעורבת עברה על מי מנוחות תחת העיניים הפקוחות של ליצמן, גפני ודרי. למרות שזה תקדים מאוד מאוד גדול. כן, והנה הגיעה גם הקריקטורה הזאת. בנו רואים כאן את הפוליטיקאים שצועקים גוואלט, אבל בפועל נצמדים לכיסות. הקריקטורה הזו היא כמובן לא היחידה, היו עוד תגובות נזמות. בעצם ירון, העיתונאים החרדים החליטו להוציא את הפוליטיקאים בכוח למאבק, והפוליטיקאים בעקבותיהם באמת החריפו את הטון שהגיע עד לביקורת על ראש הפירמידה. אני לא רוצה להגיד פה את שם הפוליטיקאי הבכיר ביותר שמקבל מיליונים באמצעות, כולם יודעים מי זה, באמצעות איזה רפורמי שיושב בארצות הברית ולוחץ עליו, זה קניית שלטון בכסף. אוקיי, מי זה? כן, באמת שאלה. אתה גם הבחנת ברמז העווה לראש הממשלה ומר אדלסון, או שזה רק אני? רמז מאוד מאוד עווה, אבל איך יודע למה הוא לא אומר את השם הזה? את השם המפורש. כן, טוב, לנושא הבא. הוא מסערה בסמך לסערה בסין. זאת שגדלה על אור הפנים, הרמטכ"ל אייזנקוט רוצה להחזיר את הצבא העם האחיד, והוא הורה על הקשחת אישורי הפטור מזקן לחיילי צה"ל. הביקורת כמובן לא איחרה להגיע, תראה באתר סרוגים, בחרו בצד קיצוני דווקא את התמונה הזאת לאמירתו של בכיר רבני הציונות הדתית, שאמר כי אלו ימים אפלים. די מדהים, ירון, איך אצלנו מהר מאוד מגיעים לשואה בכל נושא שנוי במחלוקת. כן, במיוחד בנושא כזה שהאוריינטציה כאן לא כל כך ברורה איך הגיעו לשם, אבל אוקיי. כן, אבל היו תגובות מתונות יותר, ירון, של כאלו שציינו שמות של כל מיני לוחמים אמיצי לב, שהזקן לא הפריע להם להצליח, מחניבל, דרך קאצ'ה, אפילו שמו של עמרם מצנה לא תאמין עלה. אוקיי. אבל הנה תמונה של לא אחר מאשר שר הביטחון, כשזקן מאתר את פרצופו בסיום קורס קצינים. אז אם משה אלון יכול, למה אחרים לא? בדיוק, בדיוק, ואני לא יודע, לדעתי זה לא היה מטעמי דת, אבל אתה יודע, אנחנו רואים פה את יעלון עם הזקן, ואומרים שאופנה תמיד חוזרת, וכמו בתקופתו גם היום הזקן הוא באופנה, אז הנה תראה, בגלי צהל לקחו את הדבר הזה, להתגלגל גם לשם, למחוזות אחרים, משחק רשת של גלי צהל מנסה לאתגר אתכם, האם אתם מזהים מי מזוקן מטעמי דת? ומי סתם היפסטר? למי שמכיר, זו העתקה למשחק שהיה בתוכניתו של ג'ימי קימל, חסידי או היפסטר. למי שלא מכיר, אנחנו נשים את זה בדף הפייסבוק שלנו שיוכלו להתנסות, אוקיי? נכון, אבל עם כל הכבוד למשחקים ולתמונות זה יפה, אבל קריאה לסירוב פקודה זה כבר עניין אחר. אם יבוא מאן דהוא, איזה הרמטכ"ל או דרג אחר, שיאמר לי לגלח את זקני, אני אסרב באופן חד משמעי, משום שהוא בעצם עוקר את אמונתי. כן, כזכור, הרב וייס כן כרב הצבאי הראשי בתקופת ההתנתקות, והוא קרא באותה תקופה לא לסרב פקודה. יש כאלה שרואים בזה סדר עדיפויות משונה. כן, כך שהאמירה הזו שלו היא אמירה משמעותית, ולא צריך להעמיד בחשיבות האור ישראלי. תודה רבה לך. תודה, ירון.